שוב פעם, וואי, עדיין אני יכולה להצטרף לבלוג? אוקיי, אנחנו בסוף יום רביעי, אני שבוע שלם בבית, לא שלא עשיתי כלום. אנחנו יפה, אז ככה מכינים עם כוס כזאת של... בואו אני אראה לכם מקרוב שתוכלו להשתמש. מה את עושה צל? אני ככה ולוגריות עושה. לוקחים שלוק, מעט קטן, כל אחד. לא, אוקיי, זה הופך להיות ולוג מעניין, בוא נציל אותו. עשינו עכשיו ספורט, אני והילדים עשינו ספורט עכשיו, היא לא. ספורט חד תודם. של מלא שעות, וואי, זה היה מדהים בעיניי. וכואב לי כל הידיים, תפוסות לי כל הידיים מאתמול מהמצרות. יאללה, ביי חברים. ביי. אוהבים. לא. ביי ביי. לא גוש.